מה קורה, פרופסור? לקחתי מונית לאיזה בניין מסוים כדי לפגוש איזה יפהפייה התאילנדית עובדת בביטוח, אז אין לי הרבה ציפיות. אז בקיצור, בעוד אנחנו תקועים בפקקים של בנקוק ואני מפעיל את הגוגל מפס, אני רואה שברגל זה ייקח לי 2 דקות ובמונית 10. אז אמרתי לנהג שזה בסדר, מצידי לרדת פה, והוא שמח לקבל 17 בת עודף, שזה 1.70 שקל בערך, או 1.50 שקל, מאוד שמח. אז ירדתי, ועכשיו אני פה. או יא! ואני צריך לפגוש את היפהפייה הזאת במקום שנקרא סאטורן טאני בילדינג, וזה אומר שאני צריך לקחת את המקום ההוא שם, את הגשר הזה, ולעבור לצד השני. אבל אני עוד המום מהעיר הזאת, פשוט מדהימה, אין מה לעשות, גם לא כל כך נורא, מזג אוויר זה בערך כמו תל אביב. מדהים פה, כאילו זה חוויה לא נורמלית. טוב, חבר'ה פה עשו לי וי, לא יודע למה, אבל יאללה, נהג יפה, אל תעשה פדיחות, תן בראש, ביי ביי.